כמה זמן אתה עובד עם הצמיגים האלה? יש לי שנה. ואיך זה מול צמיג רגיל? זה טוב. הרגיל? לא טוב. לא טוב. זה יותר רך, ומה עוד? כן. אם המשקל לא יוצא את האוויר, זה יהיה חזק מאוד. ואתה לא... מה אתה מעדיף? טרקטור חדש, דיד, עם צמיג כזה או צמיג רגיל? לא, כזה. כזה? עדיף לי כזה. פאנצ'רים יש בו? לא, אין פאנצ'רים, אין כלום? ואתה עובד פה באתר בנייה, זה חשוב. כל כמה זמן יש פאנצ'רים בצמיג רגיל? שעובדים? אני לקחתי אותו וזה מעל אחד. פעם אחת רק. בשנה. וטרקטור רגיל כמה זמן יש פאנצ'רים? כל כמה זמן? יש לי, אם יש לי משקל, מחסן לי קצת אוויר, בטח שיהיה לי פאנצ'ר.